שלום, אנחנו חיים בתקופה סוערת ודינמית. קצב האירועים והשינויים בחברה המודרנית הוא מסחרר וחסר תקדים בהיסטוריה האנושית. ביט שינתה את האופן שבו אנחנו משלמים. ווייז שינתה את האופן שבו אנחנו מנווטים. והקורונה שינתה את האופן שבו אנחנו עובדים. למציאות הזו קוראים העולם החדש. מי שלא מסתגל, לא שורד. כדי להצליח ולשגשג במציאות כזאת, עלינו להכשיר דור חדש של אנשים, בעלי גמישות מחשבתית, חשיבה ביקורתית, יכולת ביצוע וחוסן נפשי. אנחנו קוראים לאדם הזה הומו אדפטוס, האדם המסתגל. כאן אנחנו נכנסים לתמונה. טריפל ווין מקימה רשת מרכזים לפיתוח יזמות לילדים ולנוער. במהלך ההכשרה, הילדים מקימים חברות סטארט-אפ ועסקים שמייצרים מוצרים ושירותים בקהילות שלהם. בכל מרכז מסלול טכנולוגי, עסקי וחברתי. מסלולי היזמות הם תוכנית אימוני מעולה לחיים ולעולם התעסוקה העתידי. אז איך זה עובד? דני, פנסיונר התעשייה האווירית, מהנדס אלקטרוניקה, מגיע פעמיים בשבוע למרכז היזמות בבאר שבע כדי להנחות את הקבוצה. הם מתכננים ובונים גלשן גלים מיוחד לנכים. במקביל, יעל, פנסיונרת של משרד עורכי דין, פוגשת בזום את הילדים, גיל מירוחם, שרה מלוס אנג'לס ואחמד מרעת. הם עסוקים ברישום פטנט לאותו גלשן. הבנתם את התמונה? כבר בשנה שעברה הקימו תלמידי כיתות ה' וו' בהוד השרון חברת סטארט-אפ בסיוע של מנטורים מטעמנו. הפיילוט דרך אגב הוגדר כהצלחה. בעוד כמה שנים הם, אותם ילדים, יהיו המנטורים לילדים אחרים. אז הצבנו שלוש מטרות. להטמיע חשיבה יזמית בצעירים ולצייד אותם בכלים רלוונטיים לעולם החדש. לשמר ולהעביר את הידע והניסיון של הוותיקים לצעירים ולגרום לקבוצה גדלה של גמלאים להמשיך ולתרום. איך אנחנו עושים את זה? מייצרים אקוסיסטם שתומך ומלבה את אש היזמות. מתחברים לתשוקה ולרצון ליצור. אנחנו משתמשים בכלים ובשיטות עבודה של חברות הטכנולוגיה ומיישמים אותם בעולם החינוך. הפוטנציאל הוא ענק. אם נתחיל היום להכשיר את ילדינו, הם יוכלו לאתגרי העתיד.